איפה החיים? האם כבר הרסת את הילדים? ואיפה אתה מתחיל? ואיפה אני נגמרת? סיפורים, סיפורים, שנים חולפות, שניות, מתקתקות שנים. אדם באדם, שעון חול. ואתה? האם זכית לאהוב? האם זכית להתבונן לשמש בעיניים? האם נשמת כמה רגעים? ובכמה רגעים נשמתך נעתקה? המילים אינם בעלות משמעות, אך הלב, הלב יודע ידיעה. הלב מבקש רק לדעת אהבה. הלב אוהב. כן. מי ייתן ונזכה לאהוב ולדעת. תודה. תודה. או בריאה גדולה. תודה.